שיעור לגבי בנהיגה, עם דני המדריך יצא בשפת נהר בשביל הצר ללמוד את הכללים. השניים חברים טובים על שפת נהר, שניהם גרים, החלו את הנסיעה לאורך השמורה. כמעט פגע ברכב נע במהירות גבוהה. טעות נוספת במחסום, הרכב התיישב פתאום עם הפנים למנהרה, הישר על מסילה. במקום עבר בחריקת בלמים עצר, אך מאוחר כי גשר צר הוביל למנהרה. ניצלו ונצח בבלבול, נכנס הרכב למסלול המנוגד לנסיעה, וראו מה שם קרה, וראו מה שם קרה.